אז אנחנו הולכות לדבר היום על הנושא שהביא את כולנו לכאן, שזה האינסטגרם, איך זה משפיע, הצדדים הטובים, הפחות טובים, היפים, הפחות יפים, בלי פילטרים. בכללי נראה לי, לא כולנו הכרנו כל כך לעומק לפני. אני עוקבת אחרי שיינה, כששיינה הייתה עוקבת שלי. די, רואה למה אתה צריך לפרגן? עקבתי אחריה כי היינו דומות, אז אמרתי, טוב, נו, אני אראה את זה. אתן חיות בסרט שאתם דומות, אני אימא לה, את לא מבינה איך זה נראה מפה. אותו וייב. אני מעלה סטורי לעמוד של הבלוגריות עם סקר דומות, לא דומות, ואנחנו נראה את התשובה, תסתכלי רגע. לא דומות, תסתכלו על דומות. לא דומות. דומות. אבל לא בהכרח. טוב, אני מעלה... תמיד תוצאות הסקר הם 80% כן, 15% לא. אני אתקן אותך כבר. טוב, אלף. תודה. קיפינטל. מעניין מה נעשה עם המידע הזה. כלום. אולי תרחו. אולי תהיה כפילה שלי ותבואי למקומות שאין לי כוח ללכת אליהם. להוציא את ג'ונג'ון מהגן. נגיד. זה נגיד. איך בעצם הכל התחיל לכל אחת מכן? אני חושבת שאני היחידה שלא באה כאילו מתוך העולם הזה של... שכאילו האינסטגרם דווקא בא... אולי לרעתי בתור התחלה. כשהיית בפייסבוק, כאילו. כשהייתי בפייסבוק והייתי כותבת, והבנתי שכל החשיפה המדוברת הולכת לאינסטגרם, אבל בניגוד אליכן לא היה לי שום דבר ויזואלי להראות. ואז כשהתחילו הסטוריז וכל הדברים האלה, והתחילו התיבת שאלות, ואז מצאתי את הנישה שלי במשחקים, בשאלות תשובות, והתחלתי להביע... וואו, הכי מעניין בעולם המשחקים שלך. וואו. אני יכולה להגיד לך שאפילו בפייסבוק יש לי תמונות מלפני שהיה אינסטגרם, שהייתי רושמת מאיפה הבגדים. די. ותגובות של בנות שואלות מאיפה. כאילו, זה היה ידוע בבית ספר, כשאני באה עם משהו, אז כולם שואלים כאילו... מאיפה ספיר... לא יודעת אם סולד אאוט, אבל מאיפה ספיר כאילו הביאה את זה? כי תמיד הייתי מביאה את הדברים המיוחדים האלה, וכאילו תמיד עניין מה אני לובשת. האמת, אני הגעתי מעולם ממש אחר. הייתי ב-8200, הייתי חוקרת מודיעין סייבר, עבדתי בהייטק. התחלתי תואר, ובשנה השנייה יצאתי מהאוניברסיטה, התקשרתי לאריאן, אמרתי לו, אני רוצה לעשות אופנה, ככה. כאילו, ובאותו שלב אין לך עוקבים, כאילו... אין, אלף. יו. אלף. חברים וזה. ואמרתי, אני רוצה לעשות אופנה, הוא אומר לי, אוקיי. ואז טסתי למרוקו עם ידיד שלי, ופשוט עשינו טיול פן במרוקו, וצילמנו מלא דברים, והתחלתי לעלות את זה. זה התחיל משם. מדהים. ממש. מהמם. אני גם התחלתי באיזה 2015-16, וכשנפתח הסטורי התחלתי ממש לדבר על המצלמה, ולאט לאט פשוט זה התפוצץ, והעלו אותי בעמודים של חול, וזה היה נורא מוזר, כי בנות היו רגילות לראות בנות מחול, אז היו כותבות לי, מה, את מארץ? זה היה התגובות. כאילו, לא האמינו שמישהי מישראל בכלל מדברת. את נראית חול, מאמי. אני חול. אני נראית לא מפה. אני לא מפה. שיזוף ספרד, מרוקו. התחלתי בתחילת תקופת הקורונה. די. זה עכשיו. שזה עכשיו. יואו. כן. ואז הבנתי שמה שאנשים מעניין אותם בתקופה הזאת, וזה פשוט הגיע אליי בשניות, זה אוכל. אנשים נמצאים כל היום בבית, בסגר, מהבוקר עד הלילה, אומרים, איך אני יכולה לשמור על הבריאות שלי, אבל גם אין לי כוח להכין אוכל. אמרתי, אוקיי, אני אוהבת את המטבח, אני גם מתעצלת להכין מתכונים מורכבים, אז אני אתחיל לפרסם. בהתחלה הייתי מהבוקר עד הלילה רק מעלה מתכונים, ככה טק, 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 טק. אני אומרת תודה על התקופה הזאת, זאת הייתה בין התקופות הכי טובות בחיים שלי. מה יקרה כאילו אם מחר אנחנו קמות ואין אינסטגרם? אני אגיד לכם מה אני כל הזמן חושבת. בשנים האחרונות האינסטגרם נהיה בום, כאילו, אנחנו משחקות את המשחק. זה לא לנצח, אתם יודעות. כל אחת מאיתנו צריכה לחשוב מה יישאר, שלא יהיה. אני כל הזמן חושבת על זה, מה שאת אומרת. מה קורה אם מחר אין אינסטגרם? ולכן אני חושבת שכשמישהי צעירה, שאני הכי מדרבנת בעולם, שכן, שתעשה, כי זה משמעותי היום לעשות זה, אז שתלך עם משהו שהיא באמת היא, שהיא חיה אותו, וזה לא משנה אם מחר האינסטגרם חס וחלילה נמחק, אני יודעת שאני הולכת במקום של האוכל, אז אני אלחם על זה שאני אמשיך עם העולם הזה, גם אם זה לא באינסטגרם. אין היום בעיניי, וזה אגב מה שהוריד את הכפילויות, את הקופי-פייסט שנייה, זה אפקט העדר כזה של משהו קורה, אז זה כאילו באטרף וככה, זה הסוד להצלחה. אבל לא, אני אגיד לך גם משהו. תצרי את ההצלחה שלך, תביא את האישיות שלך. אם את מצליחה עם האישיות שלך, את תצליחי, לא משנה באיזו פלטפורמה. אם חשבתם שעברנו ממסך הטלפון למסך הטלוויזיה, ועכשיו לא תהיה לכם גישה לשאול אותנו שאלות, ממש לא, אתן טועות. תכירו את פינת ה-DM שלנו, שבה אתן יכולות לשאול אותנו את כל השאלות בנושא, ואנחנו נענה לכן ממש כאן. אז עכשיו אני רוצה לשאול את העוקבות שלנו, מה בא להן לדעת בעולם האינסטגרם, עולם הבלוגריות, כל הרכילויות, הדברים הקצת יותר צהובים, שישאלו מה שבא להן. בואו נעשה להן סלפי.
איך יופות כולן! יש את הופעת הלהיות מושלמת, שזה מרגיש כאילו הכל צריך להיות מאוד מושלם באינסטגרם. כאילו, את פותחת את המצלמה, השיער מושלם, אז הוויג' מושלם, הכל במקום, וזה לא באמת ככה. מעניין אותי מה אתן מרגישות, ואם חטאתן בקטע הזה של זייפתן שלמות. קודם כל, זו עבודה עצמית קשה, כי אני יכולה להגיד שאני בשנה האחרונה עשיתי, מאז הלידה שלי, עשיתי עבודה עצמית מאוד מאוד קשה, של לפעמים לפתוח מצלמה ולהגיד, בונה, אבל את לא נראית משהו, ואז אני אומרת לעצמי בלב, תקשיבי, ספיר, יש מישהי שיצא לה בדיוק את החצ'קון הזה היום, והיא מתראה אותך בלי החצ'קון הזה היום, והיא תגיד, בונה, למה לי יש חצ'קון ולה אין? אז תעלי עכשיו את הסטורי הזה עם החצ'קון, עם הפיגמנטציה של השפם, עם הצלוליטיס, עם הבטן של ההיריון, ותראי שכאילו זה סבבה, אלה החיים האמיתיים. ממש עכשיו, בחודשים האחרונים, ממש מדברים על זה שבנות באות לרופא, תראו אותי עם הפילטר ותעשו אותי ככה. ואני חושבת שזה התפקיד שלנו, להראות שהחיים הם לא באמת מה שתמיד רואים באינסטגרם. אני חושבת שביום ש... שנהייתה לי צלקת על היד, אמרתי, עבר לי בראש, כל היום שהייתי בבית חולים מאושפזת, לא מרגישה את היד, ברזלים בכל הידיים, והדבר היחיד שעבר לי בראש, זה לא אכפת לי מכלום, איך אני עכשיו אהיה מושלמת? איך אני אחזור להיות מושלמת? אמרתי, איך אני, עיניו שדווקא, כן מקדמת את האג'נדה של בלי פילטרים, איך פתאום כשזה נוגע למצב קצת יותר רציני, זה כאילו פתאום כל כך חורה לי. אז כל מה נסתכלתי על אנשים אחרים ואמרתי, יו, איך הם כל כך מושלמים ואיך זה, ואז נכנסתי לפרופיל אינסטגרם שלי ואמרתי, זה נראה אותו דבר. גם אני נראית סופר מאושרת וסופר מחייכת ובסיס של החיים שלי, ואני כרגע מרוסקת למיטה, כאילו. אני חושבת שמי שיגיע בראש הזה ויבין שמה שהוא רואה זה לא הכל, הוא יבין שמי שמולו זה בן אדם. אין דבר כזה מושלם, ומי שמייצגת שלמות, סליחה, אני לא ממליצה לאף אחד לעקוב אחריה, כי זה מבאס. לי הרבה בנות כותבות, תקשיבי, אני לא נראית כמוך, אני לא במידה שלך. כאילו באיזשהו מקום, הבחורה המעצבנת הזו, שכאילו, היא גם חכמה. שהכל הולך לה. שהכל הולך לה, שהיא חכמה ושהיא נראית טוב. כאילו, לא נעים להסתכל, ואת פשוט הצלחת לגרום לי להרגיש טוב בתוך הבגדים שעליי, באור שלי. לא יודעת איך עשית את זה, אבל עשית את זה. אז אני חושבת שזה המסר, זה אפילו לא הוויזואליות והמראה. סתם נגיד, אחותי הקטנה והחברות שלה, שהן בנות 14-15, הן רואות בנות שכל היום, נגיד, סתם עם שופינג בקניון, עם עשרות שקיות בזה, סבבה? אין להם את הכסף לקנות את העשרות שקיות האלה. נכון. אבל הבלוגרית עוד בכלל לא קנתה, היא נכנסה ולקחה. צריך להיות איזשהו כאילו מין חינוך כזה בערוצים האלה. טוב, השאלה הכי מעניינת פה, כמה זמן אתן מבלות באינסטגרם? יותר מדי. אני כמעט כל ערב יוצאת ומבלה עם חברות, ואני בכלל לא מעלה את זה. גם אני, אגב. אני כאילו, אני באמת לא... זה לא דבוק אליי, ואני חושבת שזה, כאילו, בגלל זה אני כל כך גם נהנית מזה. נכון. כי אני עושה מה שאני רוצה. כשאתן קמות בבוקר, אתן ישר מרימות טייפה, נכון? לא. לא? אני ישר מרימה. אני יכולה לספר לכם עליי, שהיו ימים שהייתי יושבת באינסטגרם מהבוקר עד הלילה, מתחילה לבכות. די. הרגשתי כאילו התוכן שצרחתי ביום הזה, בימים האלה, שכל היום הייתי מול האינסטגרם, שאבו ממני כוחות נפשיים. אז אמרתי, אוקיי, אינסטגרם, את חייבת לאזן עם זה, את חייבת להקציב לעצמך זמן בלילה, את לא נוגעת בטלפון. אני חייבת גם להגיד משהו בהקשר למה ששיינה אמרה, שאני אתמול ראיתי תמונה שלי, סרטון שברק בעלי צילם, שהבן שלי בא לחבק אותי מאחורה, ואני בפלאפון. וזה עשה לי מה זה רע. התביישתי בעצמי שאני יושבת, ואני בפלאפון, והוא מחבק אותי, ואני לא שמה לב לזה בכלל. הוא פשוט היה מאחוריי, ולא שמתי לב. וזה היה לי... אמרתי, רגע, לא, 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 זה לא אמור להיות. זה לא אמור להיות, כן. אני בגלל זה לא מעלה באותו רגע. אני מצלמת לתוך כדי, ואני בוחרת להיות נוכחת. אז את הולכת, והבן זוג שלך מאחורי עם הטלפון מצלם אותך. אבל את יודעת שזה היה לפני האינסטגרם. כל בלוגרית שתדברי איתה על מה שהיא עושה, אז תגיד, אני? מה פתאום? זה לא משפיע עליי, אני פותחת מצלמה רק שאני זה. אני? נראה לכם שזה כל היום אני עם הטלפון? בחיים לא, אני כאילו חיה את החיים שלי. ובתכלס, לא. כפרה, בואי. אנחנו מציגות איזושהי תמונת שווא, וכאילו משהו פה, בואו לא נשקר, רגע, משהו קצת פייק לפעמים באינסטגרם. כאילו זה שואב אותך לגמרי לפעמים, ואתה לא מודע לעצמך. אני חושבת שהדבר
הקריטי ביותר הוא להבין שכשאנחנו מסתכלים על אנשים אחרים באינסטגרם, אנחנו צריכים להבין שהם מראים לנו מה שהם בוחרים ורוצים להראות. בדיוק. ומה שהם בוחרים ורוצים להראות, בסדר. לרוב יהיה הדברים הטובים והנפלאים. ובכל אחד מאיתנו, ולכל אחת מאיתנו יש את החרה של החיים שלה, ויש את הרגעים הקשים, ויש את הרגעים הפחות טובים. לא הכל כמו שהוא נראה. בשנים האחרונות נהיו כל מיני מושגים מהעולם הזה. בלוגרית, מובילת דעת קהל, אינסטגרמית, ונכנס גם המושג משפיענית. מה לדעתכן המושג הזה בעצם אומר? אגב, אני חקרתי את זה לפני כמה חודשים, כי שמעתי שבנות קוראות לעצמה מובילות דעת קהל, ואז זאת קוראת לעצמה משפיענית, וכאילו אמרתי, מה הן אמרות כאן בעצם? את צריך לעשות את ההפרדה. משפיענית זאת מישהי שמשפיעה. מובילה דעת קהל זה מישהי שמובילה אג'נדה. זאת אומרת, טבעונות, אוקיי? אג'נדה, תהיו טבעונים. אבל זה לא אומר שאולי היא משפיעה, אוקיי? זה אומר שהיא מובילה אג'נדה. אני לא חושבת שאני בלוגרת אופנה. אני פשוט חושבת שזה אינדיבידואלי. אני חושבת שאני ספירה וסרור. אני חושבת שאני אומרת את הדעות שלי, שאני מראה את הדרך חיים שלי. הרגע שהבנתי כמה השפעה יש לאינסטגרם זה ששיתפתי על בדיקה שעשיתי, פפילומה, והעליתי את המודעות לנושא, כאילו, כי זה פחות מוכר. עשיתי ניתוח בעקבות הכל וזה, ואמרתי, וואו, בחיים לא דיברו אותי על זה, אני חייבת לשתף את זה. ואז, אחרי כמה חודשים, קיבלתי הודעות מבנות שהלכו להיבדק, וכביכול ניצלו ממוות. אני זוכרת את זה. ובאותו רגע, כשמישהי כתבה לי שהיא עברה את מה שאני עברתי בזכות מה שפרסמתי, וואו, זה סייט. אמרתי, אוקיי, אני הולכת עם האינסטגרם עד הסוף, הולכת להעלות מודעות לדברים כאלה, כי בשביל זה אני שם, פשוט להוביל לשינוי. את מבינה שיש לך כוח לשנות דעה, לגרום לבנות להבין פתאום שהן רק מתחילות קשרים אפילו, והן מתחילות לגלות נורות אזהרה, ופתאום מבינות, רגע, ראיתי את זה באינסטגרם של רוני. אז אולי המצב לא באמת בסדר. כן, אם הוא אומר לי מה ללבוש, אני לא אמשיך כאילו ויהיה איתו בתוך המערכת יחסים הזאת, אני אעצור רגע, אני אבין שזה לא בסדר. ואני חושבת שלכל אחת מאיתנו יש את היכולת הזאת, יובל עושה את זה המון, את עושה את זה המון, עם כל מה שקשור למבוגרים, לסבים והסבתות שלנו. מה היה רגע ההיילייט שלכן כמשפיעניות? מה הרגע שאמרתן, וואו, פה הרגשתי באמת משהו אחר. כשעשיתי את המשחקים, הכל התחיל ממשחקים, עשיתי פעם משחק על מה הדבר הכי קנאי שמישהו עשה בשבילכם. ואז בנות סיפרו כל מיני דברים שהם היו משהו שהוא ממש לא קשור לקנאה, שהוא הרבה יותר גדול מהמשחק הקטן והחמוד שלי. ואז הבנתי, רגע, יש פה מלא בנות שחושבות שזה לגיטימי וסבבה והגיוני, שזה מה שהן עוברות. יש לי את הכוח ואת היכולת להגיד להם, זה לא סבבה, זה לא הגיוני. ולעשות עם זה משהו. אני חושבת שהדרך הנכונה להשפיע על אנשים דרך האינסטגרם, זה לדבוק בכמה נקודות ספציפיות בחיים, ופשוט להנגיש אותם, כאילו, להכניס את זה לתוך החיים שלך, להראות שככה את חיה את החיים שלך, שזה ייכנס לתת מודע. אני יכולה להגיד שיש דברים שאני פתאום קולטת את זה, שדברים שאני עושה בלי להרגיש כל כך, כי הם פשוט תמונים בי, הם נכנסים לנשים לתת מודע ברמה אתם לא מבינות את הרמה של ההשפעה, שכאילו אני לפעמים בשוק מזה. תלכי עם מה שיש לך, תלכי עם האמת שלך, תלכי עם מה שאת חשוב לך ונכון לך לקדם, וזה פשוט יראו את זה לבד. אחד הנושאים שרציתי לקדם זה באמת העניין של המחזור, כי אני מרגישה שבאינסטגרם אולי זה פחות הנוף האינסטגרמי הקלאסי, כאילו, אנשים לפעמים קצת משעמם אותם לשמוע על מחזור. אולי, אני לא יודעת, יכול להיות שלא, אבל קצת מרגיש לי... דווקא את מרתקת אותי. כן? כן. באמת את מרתקת. אז זהו, אז... את מרתקת, גם את חושבת, לא ראיתי את המשאבת פה. הבאתי אותה מהבית, אמיני. אני כבר זרקתי שם לפי ה... ראיתי, זה באמת מרתק אותי, ודווקא בגלל שזה כזה מיוחד ושאף אחד לא מדבר על זה, ואמרתי לך שזה חשוב לי, זה חשוב. ובגלל זה באמת חשוב לי להתחיל קודם כל בבית, להתחיל למען את האריזות, את הזכוכית, את הפלסטיק, את המתכת, דברים כאלה שהם הדברים הקטנים שלא חושבים על זה יותר מדי. והדבר שהכי בא לי להעביר זה הפשטות. זה באמת פשוט. להתחיל את הדבר הקטן הזה, להתחיל למיין בבית, וזה גם כיף, אמא לילדים, תחשבו איזה כיף זה להביא להם משימה אחר הצהריים, קחו ארגז שלם של כל הדברים, תתחילו למיין. וואו. שעה של שקט, תחשבו על זה. שעה של שקט. ולכן, אני רציתי להראות לכם, שנייה,
במקרה, במקרה חינותי. זה התיקים, עשוי 100% חומרים מתכלים. זה אומר שזה מתכלה. זה יכול להיות, כן. זה מתכלה? זה, כן. אני רוצה להוציא לדרך את התיקים האלה של הבלוגריות, מהדורה מוגבלת. הנה, כתוב לך. זה פשוט הדבר הכי חמוד, ואני מתה לראות את עצמי ברחוב הולכת הזה, but first recycle. תחשבו איזה כיף זה, תולות במטבח את התיק, שמות האריזה של הפסטה, את הזה של היוגורט, את הקרטון חלב, יורדות בסטייל ממיינות. מושלם. חלום. חלום. זה יכול להתקלות בזמן שאני הולכת עם זה? עכשיו, כשיש לנו את תיק המחזור של הבלוגריות, בנות, אין תירוצים, הם מחזרים בסטייל, אין לכן איך לברוח. אז עכשיו, אם בא לכן לזכות בתיק הבלוגריות שלנו, תיכנסו לעמוד האינסטגרם שלנו, תספרו לנו איך אתם ממחזרים בבית, ואולי תזכו. אז הפינה הבאה שלנו היא פינת הטרנדים, מה בעצם הולך להיות כאן. אנחנו יכולות לדבר על כל מיני טרנדים, להחליט אם הם לסטורי או לפיד, אם הם טרנד שיחלוף תוך 24 שעות, או שזה כאן כדי להישאר. ואם כבר הגענו לנושא האינסטגרם, בואו נדבר על הנושא הכי מעניין בקטע הזה, שזה הפילטרים. וממש בא ידעת מה אתן חושבות על כל הבנות שמשתמשות בפילטרים שמשנים להם את הפרצוף, או מצרות היקפים ומעלות תמונות שהן לא בדיוק נראות כמו שהן נראות במציאות. טרנד הפילטרים, אני יכולה להגיד ש... משרת אותי בהמון מקרים, יש הרבה מקרים שאני לא נראית משהו באותו יום בעיניי, ואני פותחת את המצלמה ולא כזה אוהבת, אז אני לוחצת על הפילטר ומשתמשת בו, ואני חושבת שזה נותן לי להרגיש יותר טוב, ולא צריך להיבייש בזה להשתמש לפעמים בפילטר, אם את מראה גם את עצמך באמיתי, אז ביום ראשון הראית עצמך ככה, ביום שני השתמשת בפילטר, אני ממש בעד. אף אחד לא חושב שאת ככה נראית, גם לפעמים אומרים לי כשאני משתמש בפילטר, יואו, איזה יפה את היום, ואני אומרת להם, לא, זה הפילטר. צריך לעשות את ההפרדה בין אני משתמשת בפילטר כי אני חסרת ביטחון עצמי, ואז הבעיה היא הרבה יותר גדולה, ואת שמה פלסטר על הפצע, לבין אני בטוחה בעצמי, ווואלה, אהבתי איך שהפילטר נראה עליי, הוא לא משנה לי את הפרצוף, אולי הוא עושה לי קצת יותר חלק, וזה כיף להסתכל עליי ככה, אני נהנית, אבל זה לא שמה שיחה. אז מה אתן אומרות? טרנד הפילטרים, לסטורי ל-24 שעות, או כאן כדי להישאר? כאן כדי להישאר. לא, אני מסכימה איתכן, חד משמעית, זה כאן שוב כדי להישאר. אני גם חושבת, אני חושבת שפילטרים תמיד היו ותמיד יהיו. המטרה של כולנו זה לדעת להשתמש בזה במינונים הנכונים, לקחת הכל ברבון מוגבל, וליהנות מאיתנו עם וגם בלי. לגמרי. אני גם חושבת שזה כאן כדי להישאר. ושוב, כמו שצריך לבחור אחרי מי לעקוב, צריך לבחור גם באיזה פילטרים להשתמש בעיניי, ואיזה פילטר להוסיף לעצמך לסל למטה, וזה אחריות אישית כל הזמן בעיניי. אז אתן זוכרות שמקודם העליתי תיבת שאלות בעמוד של הבלוגריות בנוגע לנושא האינסטגרם, אז בואו נפתח ונראה מה שאלו. חכה לנו. שאלי אבל את השאלות הקשות, לא את הקלות. למה משתלם להן להיות ככה חשופות בחיים הפרטיים שלהן, או יותר נכון, האם זה משתלם? אני חושבת שאם אני עזרתי למישהי אחת במשהו שאני אמרתי או עשיתי, אז כל המחיר הזה ישתלם לי. נקודה. אז שאלה הבאה, יש מישהי שבעקבות התוכנית גיליתן שהיא שונה לגמרי ממה שהיא ברשתות החברתיות? כן. מה? מי? מי זאת? כולכן, סתם. עם עיניו, אני כאילו הרגשתי שזה המון מלל. מסכימה איתך. המון מלל ומאוד אנרגיות. אז הדבר הראשון שהצטער לי, וסליחה שאני אומרת את זה ככה, אבל זה הצטער לי כמו חדי קרן ואושר ואושר ואושר, ואיזה כיף וזה כיף. זה מה שכולם חושבים, אגב. ואז הכרתי אותך, ובאמת, כאילו במציאות, את בן אדם, את לא אחרת, את מאוד אנרגטית, אבל ישר כאילו מגיעים איתך לנושא השיחה. מבינה? זה פחות אנרגיות ואנרגיות ואנרגיות, וזה מה זה כיף. אז סיימנו. אם בא לכם לשמוע עלינו, על עולם האינסטגרם שלנו עוד, תעקבו אחרי עמוד האינסטגרם שלנו, הבלוגריות, ומיד, אבל מיד לעקוב.